אני אומר את הדברים האלה, קל לומר את זה, אנחנו יושבים בארץ, אוכלים מפריה ושבעים מטובה. היהודים, אחינו שמגיעים לארץ, הם לא קל להם, הם צריכים לעבור את כל התהליך הזה של ארץ שנקנית בייסורים. ואני רוצה להציע פה לכל אחד מאיתנו, מי שנמצא פה, מי ששומע אותנו. כשאנחנו רואים מישהו שעלה לארץ, בין אם זה מצרפת, בין אם זה ממקום אחר, צריכים לעשות כל מה שביכולתנו בשביל להקל עליו את הקליטה בארץ. למה אני אומר לכם? סיפר לי מישהו שכשהם עלו לארץ, 4 חודשים אף אחד לא דפק להם בדלת. לא הביא להם כוס חלב, לא אמר להם שלום, אני אשמע, לא הזמין אותם לשבת. אומר, אחרי 4 חודשים, אבא שלי, שהיה איש חשוב, בארץ אף אחד לא מדבר איתו, אמר, אני חוזר. אמר לי, אמא שלי, אמרה, בשום אופן לא. לא הולך, בזכות שאני בארץ. אסור שדבר כזה יקרה. חובה על כל אחד ואחד מאיתנו לעשות כל מה שביכולתו, לעזור לעולים להתקלט בארץ. אתה שומע מישהו עלה? לא משנה מאיפה. תביא אותו שבת אליך. תביא לו כוס קפה, תביא לו עוגה, תייעץ לו איזה בנק פותחים חשבון, ואיזה תלמוד תורה לשלוח את הילד. אם צריך להרים טלפון, להשיג לו עבודה. אני ראיתי אנשים מכל העולם שעלו לארץ, הסטטיסטיקה אומרת, יותר מ-10% חוזרים חזרה. אנשים עלו, 1 מ-10 חוזר. זה אסון. מי השם? מי שלא עזר. אז אנחנו צריכים להתארגן ולעזור. איש לרעהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק. וכך נהיה גם אנחנו שותפים במצוות עלייה לארץ, יישוב הארץ, כיבוש הארץ, ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן.